ערב טוב, שבוע טוב, אורי וולף מדריך הגנה עצמית. הטיפ השבועי שלנו הפעם הוא בנושא מרחקים. אני צריך להיות קודם כל מודע למי נמצא סביבי, ואם הוא נמצא בטווח הרחוק, אז אני לא צריך לעשות שום דבר כי הוא רחוק ממני. אבל ככל שהוא מתקרב אליי, המודעות שלי צריכה לעלות, והמוכנות שלי צריכה להתאים את עצמה לקרבה של האדם אליי. כל עוד הוא נמצא מחוץ לטווח הבטוח שלי, הכל בסדר. ברגע שהוא מתחיל להתקרב, הוא נכנס לטווח הבטוח שלי, הוא בטווח של רגל ממני, אז אני צריך רגל לא 30 סנטימטר עמידה אמריקאית, אלא מרחק הרגל שלי, כל אחד והרגל שלו. אני צריך להיות קצת יותר מודע למה קורה, וכאשר הוא מתקרב למרחק של יד כבר, אני ממש צריך להיות ערני. אני לא אומר ישר להרים ידיים ובוא נלך מכות. לא, אבל להיות מודע למה קורה סביבי ולהבין שיש מישהו שנמצא בסייף זון שלי. ואני צריך להיות מוכן. אז אני לא מדבר כרגע על איך אני מגיב, אני רק מדבר על המודעות. ברגע שמישהו מתקרב ועבר את טווח היד שלי, הזרוע שלי, אז אני ממש צריך, כאילו, כל הנורות כבר צריכות לזעוק ולהעיר אותי. אם עדיין לא התעוררתי בשלב הזה, אז הגיע הזמן להתעורר. ולהיות מוכנים. מה זה אומר? אמרנו לעבור משגרה ללחימה. אז מה זה משגרה ללחימה? הידיים יעלו, הכל יעלה במידת הצורך. אני יכול תמיד לזוז. אני לא צריך דבר ראשון להגיב במכה, ביתה או יד או כל דבר אחר, אבל אני יכול לזוז משם. זאת אומרת, יכול להיות שהבן אדם רק רוצה לחלוף, ואני בדרך שלו, והוא לא שם לב אליי והוא הולך להתעקע בי. יכול להיות, זה לא מה שאני צריך ישר, בום, לתת לו מרפק, או להקוט אותו בצורה כזו או אחרת. אבל אני כן צריך להיות מודע לזה שהוא מגיע, ולהגיב בהתאם. וכמו תמיד, אני מזמין אתכם להזמין בנות משפחה וחברות, להגדיל את הקבוצה ולהגדיל את קהילת הנשים הבטוחות והחזקות בישראל. שלא נצטרך, שבוע טוב, ביי.